שלום, הגעתם לרויטל הלל, מכון מקצועי לטיפולי קוסמטיקה ויופי. מיד עונים. במכון המקצועי של רויטל הלל, אתם מוזמנים לגלות מגוון פתרונות יופי אמינים ובטוחים, בהתאמה אישית ובטכנולוגיות מתקדמות. טיפולי פנים, הסרת שיער בלייזר, פדיקור רפואי, איפור, תסרוקות ועוד. כתובתנו, הרצל 47, צפת. לקביעת תורים, חייגו אלינו בין השעות 9 בבוקר ועד 5 אחר הצהריים. גם אם אין מענה, נשתדל לחזור אליכם בהקדם האפשרי. רויטל הלל, יופי של טיפוח, יופי של שירות.